ג'וין יהיה על קוד. לא, כמה ג'וינים, לא סתם. יאללה, עוד שחקן, עוד שחקן. מי שבתי 4 מיליון. יונתן, למה אתה משנה לי את הדברים? מה? למה אתה רושם 3? לא, 3 ממני, 2 ממך. יאללה, 3 שחקנים. יונתן, תנסה כמה להעיף כמה מהקורס שלנו. יאללה, עכשיו נעשה לכם את הפעילות מי שמגיע ראשון, כמו מה שדור עשה לכם. כי בגלל שאתם עמדתם בהבטחה 30 שחקנים, אנחנו נעמוד בהבטחה שלכם. וואו. אני עכשיו אהיה בדרך ל-LVPD, LVPD. LVPD. אנחנו בסלט צ'יפס, סלט צ'יפס. גם אני כזה. אנחנו בג'יפס, בואו לג'יפס. יאללה, אנחנו נעבור משיגור לשיגור, סלט ג'יפס. ג'יפס. אתה רוצה ג'יפס? כל מי שיש לו. זה ג'יפס. תגידו להם אולי אתה תמינה... תכין אותו, יונתן. אנחנו בדרך לשיגור. אנחנו נבוא לשיגור אלבי כזה, עכשיו אנחנו בדרך, אל תדאג. אנחנו בדרך לאלבי, בדרך לאלבי. בדרך לאלבי, תחכו לנו שם. אנחנו בכביש האלון, לבינתיים תתכננו פיגוע כזה. אנחנו בכביש המהיר, בכביש האלון. פה בכביש איילון. לבינתיים יש אנחנו לכם 2, הדלחיצים כאלה, נתן תירה בהם. אנחנו באיפה שעושים פה טסט. אלבי, אנחנו בדרך לאלבי, אלבי. אנחנו בדרך באלבי לאלבי, ואנחנו באים. בדרך השלום אנחנו. הנה הם יורים עלינו בגלגלים אלה. עשיתי להם הנה, פאנצ'ר. הנה, אנחנו קרובים לאלבי מאוד, אנחנו מאוד. באלבי. אימא'לה, נראה לי הם חוסמים שם את הכבישים. נו,